מגפת הקורונה תפסה את כולנו מודאגים ומופתעים. הדאגה לבריאותנו ולבריאות היקרים לנו, יחד עם הטלטלה הגדולה בשווקים, גרמה לכולנו לחששות גדולים. גם אתם לא ישנתם טוב בלילה כי חששתם מהירידות בתיק ההשקעות שלכם ועתיד חסכונותיכם? אנחנו ליווינו את הלקוחות שלנו יד ביד. דאגנו להיות עבורם זמינים בכל עת. ביצענו שיחות עם מומחי השקעות אשר הפיגו את החששות שלהם. בעיקר מנענו מהם לבצע צעדים חפוזים. יחד עם זאת ציינו להם להמתין עד יעבור זעם. רוצים לישון טוב בלילה ולהשאיר את הדאגות לנו? צרו איתנו קשר וקבלו מידע נוסף על מגוון השירותים שלנו.